שלום, זהו צילום המדגים את נפלאות הפרארי שלנו. אפשר לראות את הסמלים של פרארי, את המנורות דמויות הפרארי, אפילו צמיגים דמויי פרארי. הדשבורד, שהוא גם מוצב על ידי מהנדסי חברת פרארי, מדגים את השעונים הידועים וגם אפילו צפצפה פועלת. בגב המכונית אפשר למצוא את המצבר בתוך מכסה המנוע, ומאחורי המכונית אפשר למצוא את הסמלים הידועים של פרארי וגם אקזוז. לפנינו יונתן. בן כמה אתה, יונתן? 5. תיכנס בבקשה למכונית. המכונית מיועדת מגיל 3 עד גיל 6. כמו שאתם רואים, גם לילד בן 5 עדיין יש מרווח טוב מאוד לרגליים. סע יונתן. מצוין.